אהלן חברים, ושוב פעם אנחנו נפגשים, והפעם אנחנו נפגשים במקום מגניב. אנחנו נמצאים בדיוק באם הדרך בין בית חנן לכיוון יבנה. יש פה מצד שמאל של הכביש, יש פה מבנה מאוד מוזר, כמו וילה ישנה מאוד שנמצאת על הגבעה, יש פה דקל ליד וברושים יפים, והמבנה עם מרפסת עמודים מהממת. זה הכפר קובבה. כבר נספר על הכפר קובבה, אבל טיפה ניתן לכם טיפה רקע. לפני הרבה הרבה שנים, בתקופת התנחלויות, בית ראשון, היה פה נחלת שבט בני דן. שבט בני דן, זה תקופת הכנענים, בסדר? שבט בני דן בנו פה עיר לוויים. אותה עיר לוויים, היו קוראים לזה אלטקה, והעיר האלטקה הזאת הייתה מוקפת חומה והכל וזה, ונתמצת את זה בצורה כזאת שפה הייתה עיר ישנה מאוד. עכשיו, למה אני מספר על העיר הישנה קודם כל? כי אנחנו נמצאים על תל. זאת אומרת, אם היה עיר ישנה, כיסו אותה באדמה, בנו עיר חדשה, כפר חדש והכל, וזה נמצא על תל. התל הזה נקרא בעברית תל שלף. אבל אנחנו מסתכלים טיפה לפני 48, טיפה לפני 48 זה הכפר קובבה, אוקיי? טיפה על כפרים פה באזור. פה באזור הזה יש לנו את יבנה העיר. יבנה העיר שם, איפה המגדל, רואים את ה... ממש רואים את, ה... את המגדל מים המיוחד, שגם עליו אנחנו נדבר בהמשך, אבל לא עכשיו. יש פה את הכפר יבנה. אוקיי, זה כפר ערבי שעל שמו נקראת גם העיר, שנקרא, הכפר נקרא על שם יבנה שלנו, אותו יבנה שבחכמיה, ואנחנו ממשיכים הלאה ועושים סיבוב פה מסביב, ואתם פשוט, אני אראה לכם פה את הבית, כמה הוא מגניב הבית הזה. אתם רואים כמה הוא יפה? זה בית מהמם, זה הווילה, יש פה שתי בתים, אבל זאת הווילה הגדולה, שהשתמרה של איש עשיר מאוד שגר פה בכפר קובבה. למה קובבה? בטח תשאלו. כשהיינו קטנים היינו משחקים בבוץ. דרך אגב, יש פה שלוליות, אז אפשר להבין מה היינו עושים כשהיינו קטנים. היינו עושים קובבות בבוץ וזורקים אחד על השני. אותם קובבות היה להם צורה של קציצות. אז מה זה קובבה? קציצה או כיפה. למה קראו לזה קובבה? היה פה בית של איזה שייך, שהבית של השייך הוא נמצא בדיוק באזור ההוא, אבל הבית של השייך הוא נהרס ועליו נבנה מגדל מים. אבל הבית של השייך היה לו כיפה, והכיפה הזאת זה קובבה, בסדר? אז קוראים לכפר הערבי הזה שהיה פה, הכפר קובבה. כבר אנחנו נעלה למעלה למבנה שנמצא מאחוריי, אבל טיפה אני רוצה להסביר לכם טיפה על האזור. אז נהפוך את המצלמה, לא תראו אותי יותר טוב לכם. מולנו נמצא כפר גבירול. כפר גבירול כיום זה שכונה ברחובות. אבל יש לנו פה, אנחנו נמצאים בכפר ערבי. לפני 48 כפר ערבי נקרא קובבה. ממשיכים לשם, מגיעים לעוד כפר ערבי שנקרא זרנוגה. אחרי זרנוגה יש לנו, דרך אגב, זרנוגה וקובבה, זרנוגה, כל המקומות האלה זה, אני אספר לכם, זה היה מקומות שאחרי 48 הביאו לפה אנשים לגור. הביאו פה אנשים לגור, עד שנות ה-50 גרו פה במקומות האלה, במעברות, אוקיי? אז יש לנו זרנוגה שזה גם הייתה מעברה, ואחרי זה יש לנו כפר גיבטון, אוקיי? כפר גיבטון עד היום. אם אנחנו מכירים, אלה הרחובותיים, בטח מכירים, כפר גיבטון נמצא חזית הדרום, חנה אברך, יאנו זה שתי הרחובות שחותכים את הכפר גיבטון, יש שם מגדל מים בפינה, זה כפר גיבטון, על שם מהו? על שם אותו גיבטון הישנה, אותו כפר גיבטון הישנה. אנחנו ממשיכים הלאה, באזור ההוא. יש את גבעות מרר, שזה גם כפר ערבי. ואחרי זה, אם אני מסתכל טיפה יותר ימינה, יש לנו את קטרה. ינו את מה שהיום גדרה, בסדר? אז זה היה קטרה שם, כפר ערבי נוסף. שימו לב, אנחנו נמצאים פה במקום, רוב הכפרים האלה כבר נהרסו. רוב הכפרים האלה אחרי הכיבוש
של 48, אחרי אותה מלחמה, עקובת דם, שהייתה ב-48, שבסופו של דבר הם לא קיבלו את התוכנית החלוקה, והם נלחמו בנו, ואנחנו התגוננו, ופשוט לקחנו את המקומות האלה. אז כל הסיפור פה, אפשר ממש לספר אותו על רגל אחת, וזה רק פה לטיול. מי שבא פה לטיול מקבל סיפור מהמם. טיפה אני אתאפס איתכם פה לבית היפה הזה פה למעלה, קצת כדי להבין מה זה הבית הזה פה למעלה, אז אנחנו קודם כל נראה אותו, בסדר? טוב, אז אנחנו נמצאים, אני עולה פה למעלה, לאותו וילה מיוחדת, הוילה של מוסה, ככה קראו לו, מוסה שיין. היא ננטשה, ודרך אגב פלשו לפה גם משפחה מכפר גבירול ואחרי זה הוציאו אותם. הקיצר, חגיגה שלמה המקום הזה, רק כדי שתראו שהיום יש מלא מלא גרפיטי מהממים פה. אז זה הווילה של מוסה שיין. הווילה הזאת יש בה 7 חדרים, יש פה את המבואה שזה החילווה, ככה אתה יודע, יושבים פה. את הפיתוחים של העמודים ניתן לראות, שזה עמודים מאוד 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 יפים. היה פה אפילו בריכת שחייה פה מאחורה. כשכל הכפר לא היה לו שירותים מקלחת, פה כן היה שירותים מקלחת, חמם. היה לו שירותים מקלחת למקום הזה. לכולם לא היה פה בכפרים מסביב. פה בבית הזה כן היה. היה פה עובדים, משרתים של המקום הזה. פשוט מקום מדהים, מקייף, ממש ממש יפה. אז נשאיר אתכם פה עם כזה, עם טעם כזה טוב, לבוא ולטייל, לבוא ולהכיר דבר נוסף. אני אכתוב לכם עוד כמה דברים בכתב, אבל שיהיה לכם אחלה טיול, ובאמת דברים קרובים לבית שלפעמים לא מכירים, לפעמים אומרים וואי, אני תמיד ראיתי את זה ולא ידעתי מה זה. עכשיו אתם טיפה יודעים על רגל אחת, אבל תבואו לטייל. אוהב אתכם.